שקט בבית! זה עקום רצח יהיה. בלון, סצנה 1, שוט 1, טייק 2. בלון אדום, בלון לבן, בלון קטן, בלון לבן, סרט בלון, סצנה 5, חשקש בזנב, 3, טייק 2. זה היה 2, זה היה 7. תשמעו, בגדול, אני חיים פה על הכל. איך קוראים לך? עומרי. קוראים לי סתיו, אני מפיק. כן, אבל לא אינטרוויו של קלאפ. עוד יותר הבטחת לאחד לכתוב. זה לא כזה משנה. ואני עומרי, ואני במאי. איזה סרט על עולם שבו בלונים מובילים אנשים אל הגורל שלהם, ועל אחד שרוצה לגלות מה עומד מאחורי הכל. בערך הוא עבר, כאילו הבלון כביכול בגד בו, הוא הרגיש שזה לא פייר או שזו החלטה לא נכונה, אז הוא רוצה להבין כאילו מי עומד מאחורי זה. היא לא רצה עד עכשיו? היא לא רצה. איך לא רצנו? השוט מסוים, הטוב שוט, שצריך צלמות. לא. חכה שאני אגיד אקשן אבל. אני אומר אקשן. אבל אני צריכה לסדר את המצלמה. מפה. תגידי שאת מוכנה, אני אגיד אקשן. מה אתה עושה? מי צריך להגיד אקשן על הסט? אני אבל רוני אומר, כי הצלמת ויהודה פתח שוט מוכן. בגדול אני צריך להגיד, כי אני מי שקובע. בלון אדום, בלון לבן. תגיד משהו לערב יצרים. לחיות חרא. חוץ מזה שגלי בטוקסידו, אני צחק הרבה. קאט! זה היה אחד הטובים! שגעת!